חיברנו לידינו כמה מקורות שמספרים סיפור די לא שגרתי על ממתק בשם קראנצ'מלו. זה מתחיל ממקום אחד, כאילו מהצורך הטכנולוגי של נאסא, ונגמר במקום אחר לגמרי, בשקית חטיפים. בדיוק. והמשימה שלנו היא ככה לחפור קצת בחומרים האלה ולהבין מה הסיפור. מה המדע שם, מה הנרטיב הזה שמספרים, ולמה זה בעצם יוחד לפי מה שמתואר. נשמע מסקרן, כי זה לא נשמע כמו עוד סתם ממתק. כתוב פה משהו על נאסא, על טכנולוגיה של ייבוש בהקפאה, ואיזה סיפור על ההרפתקה בחלל. אז בואו נצלול לזה. אוקיי, אז נתחיל מההתחלה, מהבעיה המקורית של נאסא, כמו שמתואר במקורות. זה היה בשנות ה-60, נכון? לשלוח אסטרונאוטים למסעות ארוכים בחלל, זה אתגר לוגיסטי ענק, במיוחד האוכל. מן הסתם, המשקל, איך זה נשמע,